פרפור עליות היא שמה של הפרעת קצב שכיחה בלב. הסיבה להיווצרות פרפור עליות, יתר לחץ דם, היצרויות בעורקים הכליליים או הפרעה בתפקוד מסתמי הלב. שכיחות הבעיה עולה עם הגיל. פרפור עליות הינו מצב בו הדופק אינו סדיר. במצב זה ניתן לחוש דפיקות לב, תחושת מחנק בגרון, חולשה או סחרחורת. צריך לזכור כי לעתים לא מרגישים כלום והדבר מתגלה באקראי. הסכנה העיקרית בפרפור עליות הינה היווצרות של קריש דם בתוך הלב. קריש זה עלול להינתק ולנדוד לכיוון הראש ולגרום לאירוע מוחי. הטיפול בפרפור עליות יכול להיות תרופתי באמצעות צנתור או ניתוח. הטיפול התרופתי נועד להפחית את המהירות של הפרפור או להחזיר את הלב לקצב התקין. אם הטיפול התרופתי אינו יעיל, ניתן לשקול אופציה של טיפול בצנתור בו תבוצען הצריבות חשמליות, אבלציה. לעתים, אף יש צורך בהשתלת קוצב לב קבוע. אם אבלציה בצנתור לא מתאימה או נכשלה, ניתן לשקול ביצוע ניתוח מייז. בניתוח המייז מבצעים צריבות בעלייה השמאלית של הלב, וכתוצאה מכך הלב חוזר לקצב התקין הנקרא קצב סינוס. סרט זה מוגש באדיבות בית חולים אסותא.